שלום, בוקר הגיע, ודבר ראשון, לפני שאנחנו הולכים לגלוש, אנחנו הולכים להתאים את הציוד, את הנעליים, את המעיל, את המכנסיים, אז את המעיל כבר שמתי. מעלים את הגרביים לכיוון הברך, פותחים את הלשוניות. כל נעל סנובורד יש בתוכה עוד נעל, כביכול, שזה החלק הזה, שהוא בדרך כלל ניתן להוצאה והפרדה בכדי שיהיה קל לייבש אותו. אז אם אנחנו מקבלים את הנעל בשתי חלקים, אז פשוט מכניסים את הפנימית, דוחפים אותה עם היד בפנים. יש לנו סגירה פנימית וסגירה חיצונית. הסגירה הפנימית היא כאן, מותחים אותה, מקפלים את השאריות, מכניסים בצד שלא יפריע, סוגרים את הסקוטש הפנימי, וסיימנו עם הנעל הפנימי. הנעל החיצונית, מעבירים אותה למצב אמצעי, שזה מצב שאפשר רק למתוח, ומתחילים למתוח. דבר ראשון, מותחים את החלק הזה של הנעל. עדיף כמה שיותר חזק, אבל לא שיעצר לך אדם. מגלגלים את שאריות החוטים, שמים בצד הנעל. מותחים את הצד השני של הנעל. נועלים. לוקחים את השאריות, שמים בכיס בצד הנעל. יש לנו את החלק הפנימי של המכנס, שזה כדי שלא ייכנס שלג לתוך הנעל. אנחנו לוקחים אותו, מרימים, שמים אותו על הנעל. ועכשיו אנחנו מוכנים